נהרג נירי חיילת צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. אני מסתכלת באמת על השערות החוזרות ונשנות בתקופה האחרונה סביב סוגיות תרבותיות בישראל, באמת בהשתאות מוחלטת, ואני חושבת אם מישהו היה מסתכל על מה שקורה כאן מבחוץ, היה חושב איזו מעצמה תרבותית מדהימה היא ישראל, שזה הדבר שמעסיק את הכותרות ואת התקשורת, וכמה הציבור פה באמת יונק תרבות מהריסת אימו, שזה הדבר שמסעיר פה דיונים ציבוריים שלמים סביב מירי רגב וועדת ביטון, ואם כן הוציאו את הספר הזה מהקוריקולום או לא הוציאו, וההצגה הזו והמשורר הזה והמשוררת הזו שיושב, כמה התרבות פה באמת איזו אבן יסוד, וכמעט היינו יכולים להתפתות ולהאמין בזה אלמלא היום אני חושבת התפרסמו הנתונים שהציונים, ההישגים הנמוכים ביותר של תלמידי ישראל בבגרויות הם בהבעה ובספרות, כך שהתרבות זה לא שבאמת אנחנו עם כזה מתורבת, אבל התרבות משום מה באמת מאוד מאוד מעסיקה פה, והשאלה היא למה? למה התרבות הפכה להיות כזה אלמנט משמעותי, אגב בשני הצדדים, גם הצד המדוכא וגם הצד המדכא, ואני חושבת שזה באמת קשור לאופי, למהות של התרבות, שהיא בו בזמן עושה שני דברים שהם במובן מסוים עומדים בסתירה אחד לשני. האחד הוא לכונן את הנרטיב הקולקטיבי, כלומר הסיפור של קולקטיב נוצר במידה רבה דרך, או שזו אולי אפילו ההגדרה של התרבות, יצירת הסיפור של הקבוצה בשני הצדדים, גם בצד הממסדי וגם בצד המדוכא, ובו בזמן תרבות במיטבה עושה גם בדיוק את ההפך, כלומר היא באותו זמן שהיא מכוננת את הסיפור הקולקטיבי, היא גם חותרת תחת הסיפור הזה, מאתגרת אותו, מציבה לו אלטרנטיבות, ודרך הדיאלקטיקה הזו בעצם מעדכנת כל הזמן את הסיפור של הקולקטיב. לדבר הזה יש עוצמה בלתי רגילה, מהרבה סיבות שאולי אני אנסה לפרט חלק בהמשך, אבל זה הופך באמת את התרבות לכלי פוליטי גם בידי המדכא כאמור וגם בידי המדוכא, ואצל כל אחת מהקבוצות האלה התרבות משמשת ככלי גם פנימה כלפי הקבוצה עצמה וגם החוצה ביחס לקבוצה היריבה. למה שלטון ימין אבסולוטי, אולי באופן שלא היה לו תקדים במדינת ישראל, שיש בידיו את כל הקלפים, שאיש לא מאיים באופק על השלטון שלו, שאיש לא מציב אלטרנטיבה שבאמת יכולה באיזשהו אופן להוות איום על השלטון האבסולוטי של הימין, מה כל כך מעורר, למה דרין תטור, משוררת אלמונית בת 33, מעוררת כזו חרדה שהיא צריכה לשבת כבר כמעט שנה במאסר? למה שלטון כל כך חזק, כל כך מאוים ממשוררת שאיש לא שמע עליה עד אז? למה הצגה על וליד דקה יכולה לחרפן באופן כזה שלטון שכל כך מבוסס? שלא לדבר כמובן על השירה של מחמוד דרוויש, שפתאום גם היא הפכה להיות איזה מין שד מאיים כזה. ושוב, אני חושבת שזה בדיוק כי
כי אני חושבת שבאמת הגיע לאיזשהו שלב שאחרי שגמרנו לחסל פיזית ואחרי שגמרנו לאיים או לנסות לסרס את הסממנים הלאומיים, אנחנו מגיעים לשלב של הטיפול בנרטיב, בין היתר משום שלתרבות יש עוד איכות, אני חושבת מדהימה, זה השיח התרבותי הפלסטיני מתנהל בזירה שהיא מחוץ לשליטתה של מדינת ישראל. זה דבר שמוציא את המדינה מדעתה. כלומר, המדינה יכולה לחוקק חוקים, היא יכולה להרחיק חברי כנסת, היא יכולה לחוקק חוקים אישיים נגד חברי כנסת. הרדיפה הפוליטית יש לה הרבה גוונים והרבה פנים מאוד מאוד אגרסיביות. אבל תרבות במובן העמוק ממשיכה להתפתח ולהתקיים במקומות ששם למדינה אין גישה ולא יכולה להיות לגישה. ודרין טאטור, אין אחת. יש, אני מניחה, מאות ואלפים ופוטנציאלית הרבה יותר מזה. וזה, זאת מציאות שההלך חשיבה הציוני מאוד מאוד מתקשה להתמודד איתו, וזה מתקשר גם לכל הסוגיה של החרם, של ה-BDS. זאת עוד זירה שבה מתנהל מאבק שהוא מחוץ לנגישות הישראלית, שישראל לא יכולה להכתיב בשם את הכללים. קמפיין ה-BDS התחיל ביולי 2005. מה שקמפיין החרם אומר הוא שיש שלוש זכויות בסיסיות של הפלסטינים. כולן מכירות סיום הכיבוש של 67, אבל מעבר לזה מדובר גם על השוויון בתוך שטחי 48. עבור 20% מהאוכלוסייה שהם במקרה טוב אזרחים ואזרחיות סוג ב', והזכות השלישית, ואולי חשובה מכולן, זה הזכות של הפליטים, אותם אלה שגורשו מפה בזמן הקמת המדינה, ועד היום מחכים ומחכות לחזור הביתה. קמפיין ה-BDS לא נוקט בעמדה לגבי אופי הפתרון, זאת אומרת מדינה אחת או שתיים או חמש או כל פתרון אחר, אבל במקום זה, במקום לדבר את השיח של הפתרון, אנחנו מדברים שיח של זכויות. לפני שנה בערך, בכנס של Jewish Voice for Peace, הם אימצו את הקריאה הפלסטינית לחרם סנקציות ומשיכת השקעות. זאת אומרת שמתוך הקהילה היהודית, תומכת השלום והזכויות בארצות הברית, הגיעה קריאה ברורה שלא מספיק לנו לדבר את שיח הזכויות, אנחנו צריכים לתמוך באופן מפורש בקמפיין ה-BDS. זה משהו מאוד מעודד. דבר דומה קורה גם בקמפוסים בארצות הברית, וגם על זה בטח שמעתם בתקשורת הישראלית, כמובן בצורה מאוד מעוותת. כשמדברים על חרם תרבותי וחרם אקדמי וחרם ספורט, אנחנו נוגעים בבטן הרכה פה בעצם, כי פה מדובר הרבה יותר על סמליות. כשמחרימים ברמה הכלכלית, חרם צרכני וכן הלאה, אין כללים ברורים לגבי מה מחרימים ומה לא מחרימים. מצפים שכל אחת תחליט איפה היא שמה את הכסף שלה, ויש הרבה מאוד סיבות להחרים מטעמים כלכליים, מכל הסיבות שבעולם. כשמדובר על חרם תרבותי ואקדמי, יש כללים מאוד ברורים של קמפיין החרם, ואנחנו עושות הפרדה מאוד ברורה לגבי מה בר החרמה, מה מחרימים ומה לא מחרימים. לא מחרימים ישראלים רק בגלל שהם ישראלים. זה לא קורה. אם מדובר על חרם תרבותי לצורך העניין, ואם יש להקת מחול שנוסעת להופיע בלונדון, להקת מחול ישראלית שנוסעת להופיע בלונדון, לא יחרימו אותה רק בגלל שהיא מגיעה מישראל. כן יחרימו אותה, על פי אותם הכללים, ברגע שהיא נוסעת מטעם, נוסעת על מנת לשגרר את ישראל, ולצערי הרב, חלק גדול מהאמנים בישראל עושים את זה ברצון, והם לוקחים על עצמם את התפקיד של שגרירי תרבות עבור ישראל מדינת האפרטהייד. לכן מחרימים אותם, לא בגלל שהם ישראל, אלא בגלל שהם לוקחים חלק פעיל בקמפיין של הסברה. או שהם מקבלים כסף שנועד למטרות תעמולה, לצורך העניין ממשרד החוץ, או מגופים דומים, או שהם משתתפים בפסטיבלים שהמטרה שלהם זה
למרק את הפשעים ולהלבין את הפשעים ובעצם להראות פנים אחרות של ישראל, את הפנים המחייכות של האפרטהייד. לכן יחרימו אותם, לא בגלל שהם ישראל, אלא בגלל שהם נציגים. כנ"ל גם לגבי החרם האקדמי, יש כללים מאוד ברורים, לא מחרימים את האקדמאים, אין שום פגיעה בחופש אקדמי, אבל בהחלט אנחנו קוראים להחרים את המוסדות האקדמיים בישראל, כי אותם המוסדות האקדמיים הם שותפים לפשע, ואפשר לדבר, אני יכול לתת לכם הרבה דוגמאות, לגבי כל מוסד אקדמי בישראל, כל המוסדות הגדולים בוודאי, לגבי השותפות שלהם בפשע. אז מה שאנחנו מבקשים מאותם המוסדות האקדמיים בחו"ל זה לנתק את הקשרים שלהם עם אותם המוסדות הישראלים ולא לתת לגיטימציה לאותם המוסדות הישראלים ששותפים לפשע. אין שום בעיה לגבי שיתוף פעולה אקדמי, כל עוד אין את מתן הלגיטימציה הזה, ובדרך כלל זה מעורב גם בקשרים כלכליים בין אותו מוסד אקדמי שם למוסד אקדמי כאן. זה הכי לגיטימי, כי הם אומרים, הם מדברים על התנגדות ומאבק לא אלים. זה הכי אזרחי. זה הכלי הכי בלתי אלים. זה הכלי, אני לא יודעת למה, אפילו אנחנו גם עושים נורמליזציה עם השאלה למה צריכים להסביר שהחרם הוא לגיטימי. אולי צריכים להסביר משהו על, יש שאלה על מאבק מזוין, לא מאבק מזוין, שם יש שאלה, אבל למה על חרם? מה יותר פסיבי? מה יותר לא אלים? מה יותר אזרחי? מה יותר מעלה את התודעה הפוליטית ומה יותר נוקט ומציג עמדה מוסרית מאשר חרם? למה צריכים להסביר את זה? למה צריכים להסביר למה אחר, למה אנחנו כן, החרם הוא לגיטימי. אז הם המדד הראשון של לגיטימי, לא לגיטימי, זה האלימות. עם כל הוויכוח עם המושג אלימות, אז זה הכי לא אלים. זה פחות אלים מהפגנה, לא? זה פחות אלים מהכלי של ההפגנה, אז למה בכלל? למה בכלל לאמץ את השאלה הזאת, או לנרמל את היחס עם השאלה הזאת? והכי קל להסביר לאחרים שחרם זה הכלי הכי פסיבי, הכי אזרחי, הכי, וצריך להיות הכי לגיטימי. מה ההתנגדות יותר לא אלימה אזרחית מאשר חרם? זה ברור שמדינת ישראל מעדיפה מאבק מזוין פלסטיני, זה ברור שהיא מעדיפה מאבק אלים, אין שום ספק בזה, היא עושה כל מה שהיא יכולה בשביל לנתב את המאבק הפלסטיני, שאגב אני מאוד מסכימה, גם שם יש שאלות של לגיטימיות, בוודאי שצריך לעשות הבחנה בין מאבק אלים נגד אזרחים, נגד חיילים שלובשים מדי כיבוש נמצאים במקום לא להם, אבל נניח לזה, הרי כל המהות של החרם זה מאבק לא אלים, כמו גם המאבק התרבותי. זה בדיוק המקומות ששם המדינה יוצאת מכליה, כי שם היא לא יכולה לקבוע את כללי המשחק. ואני חושבת שזאת כשלעצמה סיבה מספקת כדי שאנחנו, התומכים היהודים, נתמוך בחרם ב-100% בלי בכלל להידרש לשאלה של האפקטיביות של הדבר הזה. רוני דיבר גם על הצד הזה. אני יודעת שיש דיון עד כמה החרם אפקטיבי, אם אנחנו מסמנים את סיום הכיבוש כמטרה, אז עד כמה החרם באמת אפקטיבי בכיוון הזה או לא. שני דברים צריך לומר בהקשר הזה. קודם כל, שהדיון הזה בישראל מתנהל במעמד צד אחד, מפני שאי אפשר היום באופן פומבי, בשום כלי תקשורת, אפילו לא בזה שאני שותפה לעריכתו, שבאמת מסמן איזה נקודה רדיקלית, ואפילו אצלנו בשיחה מקומית, אנחנו לא יכולים לפרסם מאמרים שתומכים באופן מפורש בחרם, שקוראים לחרם. במציאות הזו, ודאי שכל דיון הוא דיון עקר מיסודו, כי הוא דיון במעמד אחד, אבל אפילו לא בגלל הנקודה הזו, ולו משום שמתנהל פה מאבק ריבוני, ואני חושבת שריבונות היא מילת מפתח, ה-BDS הוא מאבק פלסטיני ריבוני שלישראל אין בו דריסת רגל, וזה כשלעצמו, בשבילי לפחות, סיבה מספקת לתמוך ב-100% בחרם כהעצמה של מאבק פלסטיני, אוטונומי, ריבוני, ששם המדינה לא יכולה להכתיב את כללי המשחק.
חושבת כמה זמן עוד נשאר לנו ככה שוב מסדרת את השמיכה כל כך חמה לי היד שלך שבי על ידי עוד קצת כי הגשם על הגג מרעיש לי בחלום הלב מכור להבטחות כי אין דבר אחר אתה תגדל ילד לא תהיינה מלחמות יותר
הוויכוח בתוך הרשימה המשותפת הוא בין שני זרמים. בקונטקסט של מאזן הכוחות הקיים, ככל שאנחנו אובססיביים איך לחזק את הכוחות הדמוקרטיים ואיך לדבר בצורה משכנעת ואיך לדבר בצורה שהיא לא פרובוקטיבית, האחר משפיע עליך יום יום ואתה לא מודע לזה. כאשר האובססיה הזאת להשפיע עם האחר נתקלת בתנאי להיות מקובל על האחר, אתה מאבד את העצמי שלך, אתה לא משפיע, אתה מושפע, וזה הביקוח הכי מרכזי במשותפת. שיש מי שחושבים כאשר אפילו המרכז ויתר על זה שהוא ישפיע, נכון? יש סקטורים שלמים בחברה היהודית שוויתרו שהם יכולים עכשיו להשפיע, אבל יש עוד פלסטינים שחושבים שהם יכולים להשפיע. זה טוב, אבל אם בדרך אתה חושב שבשביל להשפיע אתה צריך להיות מקובל, ובשביל להיות מקובל אתה צריך לעשות חישובים ושיקולים, מה להגיד, איך להגיד, האם לדבר עם זה, האם לא לדבר על זה, האם חנין היא לגיטימית, זה ויכוח. כן, לא, האם, לא האם הפשיזם, האם חנין, אולי היא מזיקה לנו, זה ויכוח. ברגע שאתה עושה את החישובים האלה, אתה לא משפיע בכלל, אתה מאבד את הזהות שלך, אתה מאבד את העצמה שלך, ואתה מושפע, 100% מושפע. אני דווקא מבקרת את הרשימה המשותפת בגלל שאחת הסיבות לתמוך ברעיון של הרשימה המשותפת היא שאנחנו צריכים לקפוץ מדרגה. היא לא כלי לסורווייבל פוליטי. אני לא רוצה את הרשימה הפוליטית כלי לסורווייבל ולעבור את אחוז החסימה. היא צריכה להיות, לשדרג אותנו. אז מה התועלת הפוליטית של הכוח שאנחנו מאוחדים? למה צריכים להיות מאוחדים? בשביל להיות יותר חזקים. אז אם אנחנו מאוחדים אבל לא יותר החזקים, אז מה עשינו? זה רק סורווייבל. זה רק סורווייבל. והביקורת הזאת לא על מנת להנמיך את הערך של הרשימה המשותפת, כי יש את אלה שמשתמשים בביקורת על מנת להוריד את הערך שלה, כי הם רוצים לפרק אותה, ויש להם את הסיבות הא-פוליטיות והאנטי-פוליטיים שלהם. אבל הביקורת שלי לא באה מהכיוון הזה. אני רוצה העצמה. אני רוצה להתעצם כל הזמן, ואני אומרת ש... והיה עזמי בשארה אומר, אנחנו המאבק שלנו, המצפן של המאבק שלנו, הוא למתוח את הגבול עד הסנטימטר האחרון. ואנחנו לא עושים את זה, הפסקנו לעשות את זה. הוצאת תנועה אסלאמית. אם היית אומר לי לפני שנתיים שלושה, הם יוציאו את התנועה האסלאמית, הייתי אומרת, אין דבר כזה, הם מוציאים אז רעש גדול. אז ההיסטוריה אחרי הוצאת התנועה האסלאמית היא לא כמו ההיסטוריה לפני הוצאת התנועה האסלאמית, אבל כלום לא קרה. ומחרימים, ובמקום שהתגובה שלנו הפוליטית, המינימום יהיה, מחרימים, משתמשים בחוק ההרחקה, מרחיקים אחד, אתם לא תראו. חברי כנסת, לא תראו ערבים בכנסת, רוצים כנסת טהורה מערבים, זה המינימום של התגובה. וזה אין. וזה אין. למה? כי רוצים להשפיע. פרסום פלסטיני כבן 30, רק מירי חיילי צה"ל שוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.